היי, אני רועי מעוז, אני נולדתי וגדלתי בנס ציונה. כן, כן, אני מכיר את הבדיחות, איך אפשר לחיות בעיר שלא באמת קיימת, נה נה נה. אחרי שבמסיבת הסיום של כיתה ט' קיבלתי תפקיד של עץ, הבנתי שאולי כדאי שירד מהבמה ויעבור לוידאו. והנה, זה מה שאני עושה. בין התחביבים שלי, לטעום טחינות מכל העולם ולהפוך אותם לעציפים. להציק לרשויות ולספר סיפורים, גם לילדה שלי וגם לכולם, לכם, הצופים, סיפורים על אנשים, מקומות, רעיונות, דעות. הנה דעה לדוגמה, אני נגיד חושב שהכל פוליטי, ברור שהכיבוש ויוקר המחיה וכל אלו, אבל גם הדברים הלכאורה קטנים, כמו כמה זמן תחכו שהרמזור יתחלף לירוק. בין המטרות שלי בחיים זה באמת לדעת לנגן ביוקוללה, אחת ולתמיד למצוא סידור טוב לקופסאות פלסטיק בארון, וגם להפוך את העולם למקום שיותר טוב לחיות בו, אפילו בקצת. בגלל שבשתי המשימות הראשונות אני עדיין די מתקשה, אין לי ברירה אלא להתמקד במשימה השלישית. כאן גם אתם נכנסות ונכנסים לתמונה. אתם האנשים והנשים, אתם הסיפורים, ואני אשמח לשמוע מה שמעניין אתכם ואתכן. וגם אם יש לכם המלצות לגבי סידור הערות, אז כן, לגמרי תגידו לי.